בהמשך נאזין לתוכנית על הקהילה היהודית ברומניה. מחיי הקהילה היהודית ברומניה. טקסים ליום הזיכרון לשואה ולגבורה בישראל נערכו ברומניה. פדרציית הקהילות היהודיות ברומניה, קרן קריטטה, מרכזי הקהילות היהודיות JCC רומניה וג'יינט רומניה ארגנו טקס מקוון בשמיני באפריל ששודר באמצעות זום ובפייסבוק. מכיוון שאנו חייבים לאנשים התמימים שנספו, אבל גם בגלל שאנו חייבים שזוועות כאלה לא יחזרו על עצמן, אנו מזמינים אתכם להצטרף לטקס המקוון לרגל יום השואה, כתבו המארגנים. הקהילה היהודית באורדיה שבצפון מערב רומניה ארגנה תפילה שחרית וטקס להנצחת קורבנות השואה באמצעות שידור ישיר מאנדרטת השואה באורדיה. השידור הועבר באמצעות אפליקציית זום. הרב שרי הקו, רבה הראשון של הקהילה היהודית באורדיה, ניהל את האירוע. יום הזיכרון לשואה צוין גם בשמלאו סילבניה שבצפון מערב רומניה על ידי נטיית עץ זיכרון מול בית הכנסת היחיד במחוז סלאז' והקרנת סרטים בפסטיבל הבינלאומי בנושא השואה. הפעילויות הולגנו על ידי קבוצת השגרירים הצעירים במסגרת פרויקט עיר תאומות שבין סמלאו סילבניה לבין העיר פתח תקווה בישראל. מוזיאון ההנצחה לשואה בצפון טרנסילבניה פועל בבית הכנסת מאז 2005. השגרירים הצעירים הציעו גם לארגן פסטיבל קולנוע בינלאומי בנושא השואה, כשהסרט הראשון של הפסטיבל זה הוקרן בשמיני באפריל. ברוח של שיתוף פעולה טוב ושותפות בין שתי הערים התאומות, סמלאו סילבניה ופתח תקווה, נשתל עץ בישראל על ידי ניצול שואה שעזב את רומניה במהלך לפיו נקרא כיכר בפתח תקווה על שם מלכת האם אלנה של רומניה. מלכת האם אלנה של רומניה היא חסידת אומות העולם מאז 1993. העץ הושתל גם לזכר כל הרומנים שעזרו והצילו יהודים בתקופת השואה. המרכז למעקב ולמיגור האנטישמיות ברומניה, MCA רומניה, הודה לאלה ששלחו מרומניה למעלה מ-150 מסרי הנצחה וירטואלית בהזמנת מארגני מצד החיים. ההודעות הודפסו על לוחות עץ והונחו על פסי הרכבת המובילים לרציפי המוות במחנה בירקנאו. המרכז הדגיש את ההשתתפות המסיבית של מתחם החינוך לאודר ראות מבוקרסט בפעולה זו. לאחר חשיפת פסלו של המשורר אוקטביאן גוגה ביאש שבצפון מזרח רומניה, התגובות החריפות נמשכו. גוגה היה פוליטיקאי שינוי במחלוקת, ראש ממשלה לשעבר, בעל פעילות אנטישמית ידועה לשמצה. המרכז לחקר ההיסטוריה היהודית ברומניה, וילחם פילדרמן, הביע את אי הסכמתו עם מחוותו של ראש עיריית יאש, מיכאי קיריקה, שקידם את זכרו של אחד המנחיגים האנטישמיים והאנטי-דמוקרטיים שניהל את רומניה בין שתי מלחמות העולם. חשיפת הפסל הזה בלב העיר היא פעולה חסרת אחריות, אמר המרכז לחקר ההיסטוריה של יהודי רומניה. את טעוני עמדת המרכז הציג מנהלו, ההיסטוריון אדריאן צ'ופלנקה, במאמר "איזה ערכים קידם גוגה" שהוא כתב. גוגה הוקסם מדיקטטורה, מפשיזם, מאנטישמיות. כפוליטיקאי וראש ממשלה, גוגה הקדיש את עצמו להדרת היהודים מחיי רומניה. אוקטביאן גוגה הוביל ממשלה שסדר יומה העיקרי היה האנטישמיות. זו הייתה ממשלה קצרה, בת 44 ימים בלבד. בין 29 בדצמבר 1937 לבין 10 בפברואר 1938. בתקופה קצרה זו היא יזמה צעדים רדיקליים ששינו מהותית את גורל הקהילה היהודית והדמוקרטיה ברומניה. מבחינה כרונולוגית ואידיאולוגית זו הייתה ממשלה האנטישמית השנייה באירופה, אחרי זו הנאצית. מצד אחר, הסנטור מריוס בודה מאוסרה פלוס הזהיר כי פוליטיקאים חסרי מצפון ומעוניינים אך ורק בקידום פרויקטים אישיים מעלים על פני השטח אידיאולוגיות מיושנות שהן טובות ללמוד בבית הספר בלבד.
למרבה הצער, חלקם הבינו שהסיכוי היחיד שלהם לשרוד בפוליטיקה הוא להחיות את המתים ולגרום למצבים שהם לא היו קיימים במשך 30 שנים האחרונות ברומניה, כתב בודה. הוא אישים את המפלגה הפרלמנטרית אור, הברית למען איחוד הרומנים, בהצהרות קיצוניות, פרו-לגיונריות שהושמעו בפרלמנט. הצהרות אלו הציתו שנאת זרים ואנטישמיות בחברה הרומנית, אך שמנהיגי המפלגה הזו מכחישים שזו המציאות. למרבה הצער, מנהיגי האור אינם היחידים שמפעילים מחדש אידיאולוגיות קיצוניות. מקווה חסר האחריות של ראש עיריית יש, מיכאי קיריקה, מראה שלפעמים גם חוסר ידע יכול להוביל למעשים פסולים, הוסיף מריוס בודה, שהשים את יריבו הפוליטי, ראש העירייה, בחשיפה פסלו של אוקטביאן גוגה, פוליטיקאי בעל אהדה נאצית מוכחת, שהחלטתיו כראש ממשלה תרמו לשואה ברומניה. גישה גלויה של הפרלמנט הרומני נגד הגזענות, שנאת זרים ואנטישמיות היא הכרחית ואף דחופה, אמר נשיא לשכת הצעירים לודוביק אורבן, מנהיג מפלגת פנלה. לעתים קרובות נראה כי השיח הציבורי על עמיתנו רומא נשלט על ידי הסתה לשנאה, ולעתים קרובות יש שקט כאשר מי שצריך להילחם בגזענות ואפליה לא עושה זאת. עלינו לשים לב לאותות ההזקה שנשלחו על ידי העמותות לניתוחים של מכוני המחקר ולמומחים בחקר תופעות חברתיות אלו. הכריז אורבן במהלך שולחן עגול שאורגן על ידי הקבוצה הפרלמנטרית למיעוטים לאומיים ועמותת רומא פרו אירופה לרגל ציון יום הרומים הבינלאומי ויום הרומים הרומני. כיום, כאשר המפלגה הליברלית לאומית נמצאת בשלטון, יש לנו פרויקט למודרניזציה של המדינה, הכולל מאבק בכל צורות של הגזענות, של שנאת זרים, של אנטישמיות, גינוי ללא סייג, של התנהגות ושפה מפלה. אלו עמדות שלעולם לא נוכל לוותר עליהן. נשיא פנלה הוסיף כי רומניה של העתיד, המשגשגת והמכובדת, היא מדינה שיכולה להסתכל קדימה לאחר קבלת טעויות שנרשמו בהיסטוריה. עשרות אזרחי תימישוארה, סופרים, רופאים, מורים, המייצגים את החברה האזרחית, התכנסו ביום שלישי אחרי הצהריים מול בניין עיריית תימישוארה, במחאה סמלית נגד ההפגנות שהתקיימו בסוף מרץ מול בית ראש העיר, שבהם הושמעו סיסמאות שנאת זרים. האינטלקטואלים מתימישוארה פונים לסובלנות ודוחים בתוקף את הבעת השנאה, אומר השגריר לשעבר פרופסור וסילי פופוביץ'. אנחנו כאן מכיוון שבצל העייפות, הבדידות והמצוקה הכלכלית שמגיעים עם המגיפה, קבוצות בלתי מוגדרות יורדות למרחב הציבורי ומשמיעות שפת שנאה. אנחנו כאן קיומים אנטישמיים, שוביניסטים, אנטי-הונגריה, אנטי-רומא ואנטי-אירופה מתעוררים. בימים אלה למדנו גם על המצב הבלתי מתקבל על הדעת, המצב בו אנו רואים הפגנות נגד הרופאים הנלחמים ישירות עם סכנת הפנדמיה, אמר וסילי פופוביץ'. גם ראש העיר תימישוארה, דומיניק פריץ, נוכח בין המפגינים. אני לא מסתכל להפגנה זו כהפגנת תמיכה בי אישית, אלא כתמיכה באנשי תימישוארה, בעיר תימישוארה פתוחה, הרב תרבותית, בעלת ערכים, עיר שמעבירה מסר לכל רומניה ולכל העולם שאנו חיים בעיר שאנחנו גאים בה, אמר דומיניק פריץ. אנו מזכירים כי במשך שני לילות, בין 28 לבין 30 במרץ, מאות אנשי תימישוארה יצאו לרחובות במחאה נגד מגבלות ההסגר. המפגינים הפגינו במשך דקות ארוכות מול הבניין בו מתגורר דומיניק פריץ ודרשו שהוא יתפטר.